הלוויין הישראלי, עם הלוויין הזה, וזה מה שיצא. אוקיי. אני צריך לחסל האש. סגור את החלון. אי אפשר לסגור. הפעם סגור את החלון. לא לנשום, לא לנשום. הוא האחרון. למה זה? נו, אני לא רוצה, יאללה, נו. תן לי לרגע מפגר. ברור, אין לי פה מספיק. רואים למה עשינו מנגנון שלנו יותר. מה, אין לנו מספיק בפורים. לא נעש עסקים. כן, אני מסתכל. תעשה עם הרגע מפגר. טוב, לא נורא, נוותר על זה. נו, יאללה. כן, הנה, כן. רגע, תן לגגל. יפה.